אני אוהב לקחת אותנו פה בערוץ לאן שאף אחד לא הלך לפניי, וזה בדיוק מה שיש לנו היום, כי חברים, בשבועות האחרונים אני יושב עם כמה מהמומחים בתחום התקשורת כדי להקים פה, ממש באולפן קופטר דיל הקטן הזה, רשת במהירות של 10 גיגביט. והצלחתי לעשות את זה, ואני הולך לספר לכם הכל על זה, כי בזכות אסוס וכמה מהחברים שאתם תראו בסרטון הזה, זה בהחלט אפשרי והמהירויות מטורפות. בואו נתחיל. מה קורה חברים? אני צביקה וברוכה הבאים לקופטר דיל. אני מסקר פה גאדג'טים, טכנולוגיות, והיום גם מהירויות רשת במהירות האור, מי היה מאמין. אם אתם פעם ראשונה אצלי בערוץ, זה הזמן שלכם ללחוץ על הכפתור האדום פה למטה, כדי שאני אראה אתכם בסרטונים הבאים, ואתם לא מבינים איזה דברים מגניבים אני מכין לכם בהמשך, אז תוודאו שאתם רשומים כדי שבאמת אני אראה אתכם בערוץ הזה. כבר מאחורי אתם יכולים לראות ערימת מוצרים ענקית שאני אדבר עליה בסרטון הזה, שבזכות המוצרים האלו יכולתי להקים רשת באמת מהירה, שיש בה מהירויות העברת קבצים של 10 גיגביט, או אם אתם רגילים לדבר במגבייטים או גיגבייטים, אנחנו מדברים על מעל גיגבייט לשנייה, שזה פשוט מטורף. ואני רוצה לענות לפני שאני מתייחס למוצרים האלו, קודם כל על השאלה, למה אנחנו צריכים רשת במהירות של 10 גיגביט? ואת התשובה לזה אני קיבלתי אחרי שבאמת הקמתי את הרשת. סוף סוף אני יכול להעביר קבצים במהירות של 1 גיגבייט לשנייה. המשמעות היא לדוגמה שאני יכול לגבות את כל המחשב שלי תוך פחות מ-10 דקות, כולל מערכת ההפעלה. אבל כמובן שזה לא נגמר פה. אני עובד עם כיסי וידאו מאוד גדולים. הסרטון הזה לדוגמה שוקל מעל 50 גיגה. אז סוף סוף אני יכול לגבות את כל הקבצים שלי במשהו כמו 50 שניות במקרה הזה, רק בזכות זה שאני יכול להעביר ברשת במהירות כל כך גבוהה. ולגיימרים שבינינו, הנה עוד משהו מעניין שאפשר לעשות עם רשת במהירות של 10 גיגביט. תחשבו על זה שתוכלו להתקין את המשחקים שלכם בכונן חיצוני מרוחק. לא משהו שאתם צריכים להתעסק איתו ולחבר ולנתק ב-USB, משהו שנמצא וקיים ברשת, המשחקים שלכם פשוט יותקנו שם, ובגלל שמהירות הרשת שלכם מאפשרת לכם לבצע קריאה במעל 1 גיגבייט לשנייה, אתם פשוט יכולים להפעיל כל משחק שרק תרצו על גבי הרשת, וזה אומר שאתם תחסכו הרבה מאוד מקום במחשב שלכם. אז עכשיו שדיברתי על הלמה, בוא נדבר על התכלס, איך עושים את זה. אני מתחיל מהמוצר אולי הכי חשוב בכל המשוואה הזאת. יש לנו פה את הראוטר שבזכותו בכלל נוכל להעביר קבצים במהירות הזאת. בראוטר הזה של אסוס, בדגם RTAX89X, יש לנו כמה מחברים חשובים שלא רואים בראוטרים אחרים. שני המחברים החשובים פה הם מחברי ה-10 גיגביט. מחבר הבייסטי למעשה יודע לקבל כבל רשת מתקדם שיאפשר לנו להעביר קבצים במהירות הזאת. במקרה שלי כבל מסוג קאט 7, ומחבר נוסף הוא מחבר SFP+, שאליו נחבר כבל מסוג אחר שגם הוא יודע להגיע למהירויות של 10 גיגביט. עכשיו לא סתם יש לנו פה שתי מחברים שיודעים להגיע ל-10 גיגביט, את הכבל שנחבר ל-SFP+, אנחנו למעשה מושכים ישר לנס שלנו, נס או יחסון על גבי הרשת, זה המוצר השני במשוואה הזאת. זה המקום שבו יושב היחסון שלנו, שהוא יחסון על גבי רשת, שבו אנחנו נוכל לזרוק את כל הקבצים, בין אם זה גיבוי או קבצי משחק או כל דבר אחר שנרצה שישב ברשת איפשהו, ואנחנו נרצה לשלוף אותו במהירות גבוהה או להעתיק לשם במהירות גבוהה. חוץ מזה, כמובן שמדובר בראוטר מאוד מתקדם של אסוס, שתומך בטכנולוגיית AI Mesh שלהם ומאפשר לכם לחבר אותו לראוטרים אחרים. ומה שאני אוהב יותר זה שיש לו אפילו 8 מחברי רשת, אם אתם מחברים הרבה מכשירים בכבל או באופן חוטי. שפע האנטנות פה גם מאפשר לכם לפתוח רשת Wi-Fi 6 בסטנדרט 802.11ax, ולהגיע למהירות העברת קבצים בווי-פיי של 5 גיגביט. זה לא 10 גיגביט כמו שאנחנו נראה עוד שנייה עם הקבלי רשת שלנו, אבל עדיין זה מאוד מאוד מהר. אז כן, אנחנו מתחילים עם הראוטר של אסוס ועוברים למוצרים הבאים. בנקודה הזאת אני כן רוצה רגע לעצור ולהגיד תודה לאסוס ולכל החברים שבאמת שלחו לי את כל המוצרים האלו שאני אוכל לבצע את ההדגמה הזאת עבורכם. הנס או היחסון לגבי רשת מגיע לנו מויז'ואל DG שהם נציגת קיונה בישראל, ותכף ממש נדבר עליו. ומאוד חשוב זה הכוננים שבהם השתמשתי, שזה ה-SA500 מסדרת WD-RED שהגיעו אלינו מקבוצת חטיוד, כדי שבאמת אני אוכל להעתיק קבצים במהירויות האלו. אז תודה רבה לכולם, כי בזכותכם אפשר באמת לעשות ביוטיוב הדגמה של רשת 10 גיגביט. בלי קשר אני מוסיף פה שאני באופן עצמאי קניתי את הכוננים האלו, והם פשוט כוננים נהדרים לכל מי שמשתמש באחסון על גבי רשת. ואם כבר מדברים על אחסון על גבי רשת, פה יש לנו את ה-QNAP TS431X3. מערכת אחסון נהדרת שכמובן מחוברת לכם לרשת, ובמקרה הזה הכי חשוב לנו יש לה מחבר SFP+. זוכרים את המחבר הזה? דיברנו עליו שיש לנו אותו למעשה בראוטר?
עכשיו אנחנו יכולים לחבר אותו לאיזשהו התקן, וההתקן הזה זה מה שאתם רואים פה. הקינופ הזה מגיע עם מעבד קוואד קור 1.7 גיגה הרץ, ועוד שני מחברי רשת מעבר למחבר ה-10 גיגה ביט שלנו, 4 סלוטים לחיבור אחסון סאטה בגודל של 2.5 אינץ' או 3.5 אינץ', וכמו שאפשר לראות עכשיו, ברגע שהוא מחובר ומופעל, אנחנו בתוך המערכת הפעלה הנהדרת של קיונאפ, שמאפשרת לנו לעשות הכל, כמו לדוגמה, להגדיר את האחסון שלנו, ואפילו להתקין אפליקציות מדיה מעניינות, שיאפשרו לנו להזרים סרטים מתוך האחסון על גבי רשת, או להפוך אותו למערכת אבטחה אחת גדולה, ויש עוד מלא אפליקציות נוספות שאתם פשוט יכולים להתקין מתוך הממשק שלהם. השורה התחתונה, מדובר במערכת שלמעשה אתם שמים איפשהו בבית, מחברים לרשת, וסוף סוף יכולים לגבות באופן מקומי את הקבצים שלכם, ובגלל שאתם שולטים פה באחסון, אתם לא משלמים כל חודש על השכרה של אחסון מאיזשהו גוף, כמו לדוגמה גוגל וכולי. זה אחסון שאתם מנהלים, ואתם יכולים להגדיל אותו לפי הקיבולת שאתם צריכים. אז אם כמוני, לדוגמה, התקנתם שתי כוננים של 2 טראבייט, אתם יכולים בקלות לקבל פה 4 טראבייט של אחסון. שאגב, זה לא פתרון כזה מיטבי, אם אתם שואלים אותי, אני תמיד מגבה במינימום ברייד 1, שזה אומר שיש לי העתק של הכונן שאני למעשה מגבה אליו, או יכולת לשחזר אם כונן אחד נופל, או ברייד 5 אם יש לי יותר משני כוננים. אבל לא רוצה לבלבל אתכם יותר מדי טכנית, אם אתם באמת רוצים לדעת יותר על עולם הרייד, תבואו רגע לשאר הדיסקורד שלנו, יש קישור בתיאור של הסרטון, שם באופן אישי רגע נדבר איתכם על הדברים האלו, כדי לראות מה מתאים לכם, ואיזה כונן יותר מתאים לכם שאתם תתקינו, אם אתם בונים מערכת אחסון על גבי רשת כזאת. במקרה שלי, אגב, הותקנו בקיונאפ 2 כוננים, בקיבולת של 2 טראבייט, שכל אחד מהם יכול להגיע למהירות של בערך 530 מגבייט, אז אני פחות או יותר ידעתי שאני אצליח להגיע ליעד שלי, שזה 1 גיגבייט לשנייה במהירות העברת קבצים. וכמו שאתם יכולים לראות, הצלחתי להגיע לזה בהצלחה. ככה נראית העברת סרט בגודל של 10 גיגה. פשוט תראו באיזו מהירות הדבר הזה אף, וזו הבשורה הגדולה פה חברים, עבורי לפחות, היכולת לגבות מידע, מידע וידאו, קבצי וידאו ענקיים בשניות, זה משהו שעד היום לא היה לי. הרבה פעמים אני מגיע למצב שכל התהליכי העבודה שלי נתקעים, כי אני פשוט לא מספיק להעביר את הקבצים האלו במהירות מספיק גבוהה, שבה אני באמת יכול לעבוד שוטף. אני כל הזמן תקוע באיזשהו תהליך שמעביר קבצים, 10 גיגה בייט, 20 גיגה בייט, הדברים האלה לוקחים הרבה מאוד זמן שאתם לא מעבירים אותם במהירויות גבוהות. ופה לשלוף קובץ ב-1 גיגה בייט לשנייה אומר שסרט של 10 גיגה בייט לוקח 10 שניות להעביר, וזה פשוט היסטרי עבור יוצרי תוכן כמוני. דיברנו על הקיונאפ, דיברנו על הראוטר שלנו, דיברנו קצת על הקבלים, יש דבר אחד שלא דיברנו עליו. האם במחשב שלכם יש בכלל יכולת לחבר כבל רשת שידע להעביר לכם קבצים במהירות של 10 גיגביט? ובמקרה שלי, גם אם לוח רם יחסית חדש, עדיין לא הייתה לי את היכולת, כי המחבר שלי היה 2.5 גיגביט. אז בשביל זה יש לנו את הרכיב האחרון במשוואה או בפאזל הזה, שבעזרתו יכולנו לבנות רשת כל כך מהירה. וזה הכרטיס רשת שאתם רואים פה. מדובר ב-XGC100C של אסוס, והוא מתחבר לנו ישירות ל-PCI Express, ומספק לנו מחבר רשת שיודע להגיע ל-10 גיגביט מהירות. אז ברגע שיש לכם את זה במחשב, אתם יכולים לחבר את המחשב שלכם ישירות לראוטר, את הראוטר ישירות לנאס או יחסון על גבי הרשת, ובזה יצרתם רשת מהירה במהירות של 10 גיגביט. אתם יכולים לעשות את כל מה שאני עשיתי, וכמו תמיד אני שם לכם בתיאור של הסרטון קישורים ופרטים ומחירים. יש שני דברים שאני רוצה להוסיף בנקודה הזאת. זה לא הכל יתרונות לסיפור הזה. קודם כל, יש פה עניין של מחיר. אתם תצטרכו תקציב בסוף כדי לקנות את כל המוצרים האלו, וברגע שאתם מדברים על מוצרים עם מחברי 10 גיגביט, כמו שראיתם פה, בדרך כלל המחיר לא יהיה זול כמו עם מוצרים אחרים שבהם יש לנו מחבר רשת של 2.5 גיגביט או אפילו 1 גיגביט. אנחנו כן משלמים פה יותר בגלל שאנחנו מדברים על מהירויות גבוהות. דבר נוסף שחשוב להבין, וזה יותר בהקשר של הראוטר של אסוס, זה שמדובר באמת בראוטר מאוד גדול ועמוס פונקציות. אתם תצטרכו מקום פיזית לשים את כל הדברים האלו, ובנוסף לזה יש גם מאווררים בראוטר הזה. זה אומר שאם כל הסיפור הזה נמצא קרוב אליכם, אתם תשמעו את הראוטר. אני, כמו עם הרבה מכשירים קורנים אחרים, בדרך כלל מרחיק אותם כמה שיותר, אז אני יכול להגיד לכם שלי לא הפריע הרעש של המעבררים של הדבר הזה, אבל כן יש רעש של מעבררים, זה לא שקט לגמרי, כמו שאתם רגילים מראוטרים קטנים יותר, שאין להם את האפשרות לעבוד במהירויות האלו. וזה מסכם את הפרויקט של רשת במהירות גבוהה. אני כן אשתדל לענות לכם בתגובות על כל שאלה שיש לכם על הפרויקט הזה, כי באמת שכבר כמה שבועות אני יושב עליו, על האפיון של מה אנחנו צריכים כדי להקים רשת כזאת, ובאופן
באופן כללי מה המהירויות שבפועל נקבל, לא מהירויות תיאורטיות, אלא באמת, כמה מהר נוכל להעביר קבצים ברגע שדבר כזה הוקם, וברגע שראיתי את ה-1 גיגבייט לשנייה, פשוט אמרתי, וואו, הצלחנו לעשות העברת קבצים במהירויות שבאמת עד היום לא ראיתי. אז אני מקווה שנהנתם מהפרויקט הזה, כי באמת שהשקעתי בו כבר כמה שבועות, ואם באמת נהנתם, תלחצו על כפתור הלייק שאני אדע. שאלות, תרשמו בתגובות, או תבואו לדיסקורד ותדברו איתי שם. אני שם לכם ממש לידי פה עוד שתי סקירות שאני חושב שתאהבו, כולל סקירה על הכיסא שאני יושב עליו עכשיו, מבית אסוס, עוד סרט אחד שלי פה, טס מסביב לעולם בערוץ גיימר דיל, תצטרפו אליי גם שם, ואת האפשרות לראות אותי מדבר באנגלית בערוץ רוטור דיל. תודה רבה שצפיתם, אני הייתי צביקה, ביי ביי.